מיד במשחקי הכיס, עושק הפקדונות, מיד פרטים חדשים מהפגישה בין נגיד בנק ישראל לראשי הבנקים, והמסר שהעביר הנגיד מצפה שתשלמו ריבית על העוש. המשבר בשוק הנדלן, התחלות הבנייה בצניחה, האם הזינוק במחירים מעבר לפינה? מיד יהיה כאן מנכ״ל משרד השיכון, מה עושים שם כדי שהמחירים ימשיכו לרדת? המס הוורוד, הנתונים שחושפים את הפערים, למה אנשים צריכות לשלם בדיוק, לשלם יותר על אותם מוצרים של גברים רוכשים? השיטה של מוכרי הרכבים שתקרא לכם את הכיס, מיד מה כדאי לעשות ואיך נזהרים? וגם 20 לראש, איך מבשלים ארוחה בפחות מ-20 שקלים לסועד? משחקי הכיס, אנחנו מתחילים. שוב שלום לכם, אנחנו פותחים עם עושק הפקדונות. אחרי שספגו לא מעט ביקורת בחודשים האחרונים וגרפו רווחים של מיליארדים, בזה אחר זה הגיעו היום ראשי הבנקים לפגישה דחופה אצל נגיד בנק ישראל, שהעביר להם מסר אחד, שפרו את הריבית, שלמו יותר לציבור, או שלא אוכל להגן עליכם מפני חקיקה שתכפה את זה עליכם. בעניין הזה אנחנו איתכם, כתבתנו דנה ירקצי ועורך הדין דרור שטרום לשעבר הממונה על ההגבלים העסקיים. נתחיל איתך דנה ועם מה שקרה שם בדיוק בחדר זה לאורך שעתיים. נכון, אז בתוך ימים ספורים ראשי הבנקים יצטרכו להציג תוכנית מפורטת למפקח על הבנקים, איך הם הולכים לשפר את הריבית על העוש, איך הם הולכים לשפר את הריבית על הפקדונות ללקוחות, ואיך הם הולכים לעודד את הלקוחות לעבור להעביר את הכסף שלהם מחשבונות העוש לפקדונות, ובכלל להציג שקיפות יתר. נגיד בנק ישראל לא יושב מולם, לא מורה להם בכמה ואיך להעלות את הריבית על העוש, או בכמה ואיך להעלות את הריבית על הפקדונות. הוא לא נותן להם הנחיה איך המודל העסקי שלהם צריך להיראות, הוא למעשה נותן להם את האפשרויות שהם יתחרו אחת מול השנייה, ולמעשה אומר להם, אתם לא תעשו את הדבר הזה, אז אנחנו נראה כאן התערבות רגולטורית מצד הפוליטיקאים בדמות חקיקה, עם זה אתם לא רוצים להתמודד, ולכן תוך ימים ספורים אפשר לומר פשוט עד סוף השבוע, אם לא מחר אז ביום חמישי, הם יצטרכו כבר להגיש את ההצעות הללו, כך לפי בנק ישראל, ואלו הדברים שמתקיימים היום בישיבה בין הצדדים. דנה ירקצי כתבתנו, תודה רבה, ובעניין הזה בדיוק נמצא איתנו עורך הדין דרור שטרום, לשעבר הממונה על ההגבלים העסקיים, שלום דרור. שלום רב. אתה שומע כמוני על פגישה שאולי נאמרו בה מילות ביקורת, ואולי ככה הותחו כל מיני דברים, אבל בשורה התחתונה, נגיד בנק ישראל והמפקח על הבנקים, שוב המליצו וביקשו מהבנקים לעשות משהו, לא הנחיתו עליהם איזושהי הנחיה. כן, צריך להבין שביחסים בין הנגיד והמפקח על הבנקים לבין הבנקים, גם הנגיד וגם המפקח לא מנהלים כמובן את עסקי הבנקים במקומם, אבל עצם קיומה של הפגישה ועצם הבקשה, עם מרכאות או בלי מרכאות, מלמדים על חוסר סביעות רצון בולט בניהוג של בנק ישראל ממה שקורה בבנקים, ואין פלא, כי מצידם לא רק שאנחנו רואים מצב שבו הלקוחות לא מקבלים את הריביות שמגיעות להם וחוטפים ריביות גבוהות בצד השני, אלא אנחנו רואים גם מבול של הצעות חוק שבהם חברי הכנסת מאיימים להתערב בעבודה של בנק ישראל. השאלה אם צודק מישהו קצת ציני, מסתכל על המסרים שיוצאים מהפגישה הזאת, מבין שמדובר בהמלצות, אולי איזושהי דרישה של הנגיד שהבנקים יציגו איזושהי תוכנית כדי לגלגל קצת יותר כסף וריביות לציבור הלקוחות, אבל שאין כאן באמת שיניים, או שיש סיכוי שהבנקים ייבעלו ונראה אותם עושים משהו? תראי, אני לא חושב שהבנקים צריכים להיבהל דווקא, אני חושב שהם צריכים לזוז בחוסר נוחות רבה במקומם, וליזום מתן ריביות יותר רציניות ולא אחוז אחד לשנה, ובתנאי שכך וכך וכך אבל וכך. אבל למה לזוז בחוסר נוחות כשהדוחות הכספיים שלך הם כאלה שבאופן מצרפי יש 6 מיליארד שקל, כשגם כשנגיד קורא לך לפגישה הוא עושה לך נו נו נו, והוא לא מוציא בסוף איזה שוט קשה או משהו מהסוג הזה? אז פה נשאלת השאלה, מה הקלף הסודי שיש לבנק ישראל כלפי הבנקים? והקלף הסודי הזה הוא כמו שאנחנו רואים כבר מזה כמה שנים, בנק ישראל הוא הגורם האובייקטיבי הרציני ביותר שמגן על הבנקים בכנסת ישראל מפני חקיקה.
ויש מבול של הצעות חוק שרוצות להתערב לבנקים ולהכריח אותם לתת ריביות כאלה ואחרות וביחס כזה ואחר. אגב, מונעות כולן על ידי רצון מוצדק שלעצמו. כי את העוול כולם רואים, את העושק כולם רואים, ובעצם בנק ישראל בא ואומר להם, אני לא אגן עליכם אם אתם לא תזמו משהו יותר רציני ויותר אטרקטיבי ללקוחות מאשר 1% בשנה. ונניח שהם יבואו והם ייתנו לנו יותר, תמיד קיים החשש הזה, שהוא החשש כשעולה כשרואים את הצעות החקיקה של חברי הכנסת, שבסופו של דבר הם יגבו מאיתנו את המחיר בדלת האחורית, ידרשו מהם לתת לנו יותר ריבית על הפקדונות, אז העמלות יהיו גבוהות יותר. יש איזשהו סיכוי שאנחנו הציבור נרוויח באירוע הזה? תראי, יש סיכוי שאנחנו נרוויח. למעשה, כשמסתכלים על 7 השנים האחרונות, רואים שבסך הכל הציבור כן מרוויח, אם כי בקצב מתון מדי, איטי מדי, מהוסס מדי, אבל כן רואים שמשהו זז במערכת הבנקאית. נכון שלשם כך, כדי להבחין בזה, צריכים דינוזאורים כמוני שרואים את המערכת הזאת כבר 10 שנים ומבינים מה ההבדל בין השנים האחרונות לקודם, אבל רואים שמשהו זז, ולדעתי גם בעקבות הפגישה הזאת יזוז משהו במערכת הבנקאית, ואנחנו נראה עוד הצעות של בנקים. השאלה אם הן תהיינה מספיקות. כשאנחנו מדברים על יוקר מחיה, אז כמובן הסכומים הענקיים שאנחנו משלמים על ההלוואות שלנו ועל המשכנתאות שלנו והפירורים שאנחנו מקבלים על הפקדונות הם חלק מהסיפור, אבל יש עוד שורה ארוכה של שדות. אתה אמור לשבת בוועדה ציבורית לבחינת יוקר המחיה ששר האוצר מתכוון להקים. מה קורה עם זה? אתם מתחילים לעבוד? תראי, בינתיים הוועדה עוד טרם מונתה, זה מתנהל די בעצלתיים, והייתי אומר שלא ניתן לצפות בקרוב לישועה בתחום של יוקר המחיה, כי כמו שאנחנו רואים, כשדחוף יותר להחליט על איזה ועדה מה יהיה הרכב שלה, אז כולם מבלים בכנסת מהבוקר עד אמצע הלילה, וכשצריך לטפל ביוקר המחיה, הדברים נמרחים ונשרחים, וחבל שכך, כי שם באמת עם ישראל סובל. חבל בלשון המתה. דרור שטרום, לשעבר הממונה על ההגבלים העסקיים. תודה רבה. הבשורות טובות רק שיהיו. עוד קצת על יוקר המחיה. ממש בעוד 3 שעות מנכ״ל קרפור ישראל התייצב בפני השרים שלנו בוועדת יוקר המחיה שבראשות ראש הממשלה כדי לנסות להסביר להם למה כל כך יקר כאן. אתם זוכרים, אנחנו מדברים על הרשת שהייתה התקווה הגדולה ליוקר המחיה כאן. שר הכלכלה ניר ברקת ואני קידמנו את הכניסה של התקן האירופי, מה שטוב באירופה טוב בישראל. וזה אומר שהמחירים צומחים, הם יצלחו בעשרות אחוזים, מאות מוצרים, בהמשך אלפי מוצרים. זה בשורה לכל עגלת סופרמרקט של כל אזרח בישראל. אז מעבר לזה שזה לא בדיוק נתניהו שהביא את קרפור לכאן אל הממשלה הקודמת, בינתיים לא נעים להגיד, הרשת הזאת עוד לא ממש ממש עוברת את השוק. קניתי גבינת גאודה ויוגורט. ויותר זול? חד משמעית לא. זה אותם מחירים, כן, לא מביאים את זה תוצרת חוץ, והמחירים לא זולים. לא, חד משמעית לא. ובדיוק בשביל זה המנכ״ל שלהם יגיע לוועדת השרים. הוא אמור להסביר להם מה אצלנו גורם לזה שהמוצרים של הרשת שנמכרים בזול באירופה, נמכרים כאן בערך ב-20% יותר, וזה במקרה הטוב. שתי המילים הרלוונטיות במקרה הזה הן רגולציה ובירוקרטיה, שזה בתכלס שורה ארוכה ארוכה של נהלים ושל תקנות של משרד הבריאות, של משרד החקלאות, של מי לא, הר של מסוכות שמי שרוצה לייבא לכאן מזון צריך לעבור. בישראל צריך לפרק את המרכיבים שעל המוצר, על התווית, לרכיבים שבאירופה לא דורשים. האגידים, אותם חיוותים של החשמל בתוך הקבל של המוצר שאנחנו מחברים לשקע, אצלנו הם צריכים להיות בצבעים שונים מבאירופה. בישראל אסור לקרוא למיונז שמציג את עצמו כמיונז באירופה מיונז. כאן אצלנו הוא צריך להתגייר ולקרוא לעצמו ממרח. זו נשמעת כמו רשימה מתוך ספר החוקים האזויים ברחבי העולם, אבל זה ממש על קצה המזלג. וכדי לעמוד ברשימה הזאת צריך להשקיע הרבה זמן והרבה כסף. זה אומר שאם לא התייאשתם, המוצרים שתמכרו יהיו יקרים יותר, כי העלות תגולגל לצרכנים. וזה אומר גם שיש הרבה מאוד כאלה שמתייאשים. ואז אנחנו מגיעים למצב ששוק המזון שלנו נראה ככה.
2.5 שחקניות ששולטות על השוק והולכות וגדלות ומתעצמות. מדפים שלמים בסופרן שלהן, אתם רואים על המסך, לאף מתחרה, אין כוח להגיע לכאן. גם למה לטרוח בשביל מדינה קטנה עם 9 מיליון לקוחות? אז זה מה שמנכ״ל קרפור יגיד. אבל האמת היא שאם השרים חיים כאן במדינה, הוא לא אמור לחדש להם כלום. את הדברים האלה יודע כבר כל ילד. נעשו כאן כמה וכמה וכמה רפורמות שהיו אמורות לשנות את המצב, כמו למשל הרפורמה ביבוא שהעבירה הממשלה הקודמת. אבל איכשהו, בסוף, גם כשמנסים להקל, כל אחד מהמשרדים פתאום טוען שזו הרגולציה שלו שהיא קריטית ואי אפשר לוותר עליה. ואנחנו, הלקוחות, מוצאים את עצמנו בנקודת הפתיחה, עם סל מוצרים יקר שרק הולך ומתייקר עוד. עכשיו אנחנו לבחירות על רשות לשכת עורכי הדין שהפכו השנה מאחד האירועים הכי אפרורים שמישהו מכיר לחזה שהוא הרבה יותר מהשאלה מי יעמוד בראש הלשכה של הגילדה הזאת. התורים הארוכים, השיבושים, כל אלה גרמו לזה שבשעה החולפת הוחלט להאריך את שעות ההצבעה ולפתוח את הקלפיות למשך זמן ארוך יותר. אבישי גרינצייג, כתבנו, שלום. שלום, עורך דין קייזר. הלכת להצביע? זה מה שאתה אמור לשאול אותי. לא, אני שומר על פרטיותך. כן, אז עדיין לא, ואני גם לא אספר מה יקרה מאחורי הפרגוד, אבל מה קרה ששר המשפטים לוין מחליט להאריך ככה? יש עומס מאוד מאוד גדול באזור המרכז בקלפיות. אנשים ממתינים שעה ואפילו יותר מכך כדי להצביע. זה אומר שבניגוד למה שהיה בעבר, שעורכי הדין לא התעניינו. תעזבי את הציבור הרחב, ואנחנו בחיים לא היינו מדברים על זה עכשיו, אבל עורכי הדין בעצמם, 28% הצבעה בסוף היום, זה מה שהיה בבחירות הקודמות, למרות שגם אז דיברו על פסקת התגברות וכדומה. עכשיו האחוזים הרבה הרבה יותר גבוהים. אנשים מרגישים שזה קרב על הבית בין מימין, בין משמאל. השיח הוא של זוהי הזקת אמת, ובמקרה הזה הלשכה היא לא הלשכה, הלשכה היא הוועדה לבחירת שופטים. נכון מאוד. עד כה הוועדה הזו עניינה את העסקנים, מי שרצה להתמנות לשיפוט, מי שרצה שהחברים שלו יתמנו. ככה זה היה במשך הרבה מאוד שנים. עורכי הדין עצמם לא התעניינו, לא גילו שום מעורבות בלשכה כמעט, למעט העסקנים, ופה פתאום המשרדים הגדולים גם שלחו נציגים בתוך הרשימות, גם מדרבנים את עורכי הדין להצביע, וזה מה שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים פה על המסך את התורים הארוכים. אנחנו רואים גם סרטונים כאלה מהז'אנר שאנחנו רגילים לו בבחירות כלליות, סטייל הערבים נוערים לקלפיות, אז עכשיו זה השמאלנים נוערים לקלפיות, הימנים נוערים לקלפיות, תומכי החקיקה, מתנגדי ההפיכה. אני חושב שהאמת ש... קשה להכחיש אותה, שמי שנוהר לקלפיות אלו מתנגדי הרפורמה או ההפיכה, או איך שלא תקראי לה. לכאורה. איך שלא תקראי לה. וזאת תהיה לדעתי גם התוצאה הסופית, אם ירושה לי להתנבא. שמעתי גם טענות כאלה של כל אחד מהמחנות כלפי השני, כאילו יש מקומות שבהם אחד מהצדדים מייצר תורים, מעט את הפעילות של הקלפי, מנסה למנוע הצבעה של אנשים. זה משהו שיש לו גם איזשהו ביסוס במציאות? ברגע שהעריכו את הבחירות עד השעה 8, אז אני חושב שכבר אין לזה ממש ביסוס, אבל את יודעת, זה הפך להיות קמפיין פוליטי לחלוטין. ממילא הטענות שאנחנו מכירים מהבחירות לכנסת, הגיעו ישירות גם לבחירות ללשכה, וגם פוליטיקאים שבעבר לא התעניינו בשום צורה, ולא אמרו תתמכו בזה, תתמכו ברור, פתאום ממש הופכו להיות חלק מהקמפיין של הבחירות ללשכת עורכי הדין, הבחירות שבעבר לא עניינו אפילו את עורכי הדין, ועכשיו מעניינים את כל עם ישראל ואפילו את רויטרס. אבישי גרינצייג, כתבנו, אתה תמשיך לעקוב... מה זה לעקוב? לא עוצם עין. תודה רבה שהיית איתנו. נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה המשבר בשוק הנדלן, צניחה בהתחלות הבנייה וירידה במחירות. מיד ראיון עם מנכ״ל משרד השיכון, מה המדינה צריכה לעשות כדי שהמחירים ימשיכו לרדת? הנתונים שחושפים, נשים משלמות בדיוק על אותם מוצרים, פשוט הרבה יותר מגברים. וגם השיטה של מוכרי הרכבים שתקרא לכם את הכיס מיד, מה כדאי לעשות ואיך נזהרים ולא מתפתים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. איך אנחנו שמים את סיפור על הידה שלה על צלחת? וואו, רגע, חושים שלי כזה. מרגש, כן. You can tell each other secrets and remember how to... מזכיר לי את הבית בילדות.
המנות האלה לא יכולות להיות מוגשות למישהו אחר. ארוחה של החיים, תוכנית חדשה, הערב אחרי שישה אפסים, בכאן 11 ובכאן בוקס. זה נהיה ג'נקיאט. הוא פשוט בא לבכות. כל ההיסטוריה שלנו זה פה. למה להרוס? למה זה? כי אף אחד לא אכפת לו. כי לא אוכל את הבית. מהחדרים האלה יצאו מבצעים שתרומתם לביטחון מדינת ישראל לא יסוע בפז. זה מורשת של עם, של אזור, של כל העולם עבר דרך המזרח התיכון בסופו של דבר. זה נכס. איך משרד הביטחון עוזב מקום ולא שומר עליו, אני לא יכול להבין, לא מבין. אפס בהיסטוריה. השבוע בחדשות הערב בכאן 11. משחקי הכיס בחסות. בשבילי זדקה היא חלק מתכנון הבית. זדקה, נגרות בהתאמה אישית. מי נותן לכם פקדון אופק בריבית בנק ישראל? מי? הבינלאומי. לפרוטה, שייק פירות על מקל. חדש, בדין בניחוח שאי אפשר לשכוח, בהשראת טבע ישראלי. דירות 3 ו-4 חדרים עם הגנה מירידת מחיר הדירה. 4 by גינדי TLV. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. וסטינגהאוס, מותג מאווררי תקרה אמריקאי. וסטינגהאוס, השקט שלכם. חדש, מגנום דאבל סן לאבר ליום. מגנום, להתמסר לתענוג. חזרנו ואנחנו לשוק הנדלן. המחירים אמנם עושים בחודשים האחרונים קולות של ירידה, זה נשמע אפילו כמעט טוב, אבל הנתונים שהלמ"ס מפרסמת היום מצביעים על ירידה חדה בהתחלות הבנייה, מה שאומר שהעלייה הגדולה הבאה עלולה לחכות לנו מעבר לפינה. בעניין הזה נמצא איתנו מנכ"ל משרד השיכון יהודה מורגנשטרן. שלום. שלום וברכה. אז יהודה, זה אמנם נראה טוב, מדד מחירי דירות שאפילו קצת יורד, פורסם לפני כמה ימים, לא ראינו דברים כאלה כבר חודשים ארוכים. מה אתם עושים אבל כדי שהקבלנים ימשיכו לבנות? אנחנו מסתכלים כיום על שוק הנדלן. אנחנו לא מסתכלים היום על אזור מסוים בארץ, על אף שהיו שנים שהסתכלו על הפריפריה והתמקדו בה, היו שנים שהתמקדו במרכז, אנחנו מסתכלים בראייה כלל ארצית. כשאנחנו רואים את אזורי המרכז, יש ערך קרקע. אנחנו רוצים להוציא כמה שיותר מכרזים להגדיל את ההיצע, ומבחינתנו לשחוק את ערך הקרקע במרכז. אתה רואה אבל היום ירידה של 25% בהתחלות הבנייה ברבעון הראשון של השנה הזאת ביחס לשנה הקודמת. אתה לא חושב שעלולה להיווצר סיטואציה שבה הריבית באיזשהו שלב תגיע לאיזה שיווי משקל, אולי אפילו תתחיל לרדת, אנשים ירצו לחזור לקנות דירות, ואז הם יגלו שאין כאלה, והמחירים יקפצו שוב בטירוף. אם אנחנו מסתכלים עד השנה האחרונה, אם נוציא את שנת 2022, היו כ-52,000 התחלות בנייה בשנה. השנה היו 62,000 התחלות בנייה, זה עדיין 10,000 יותר ממה שהיה בשנה שקדמה לשנת הפוסט-קורונה. שנת 22 בריבית אפס הייתה שנת C בהתחלות בנייה אכן, וממנה אנחנו רואים ירידה. עדיין יש שצפו קטסטרופה בהתחלות הבנייה, ואנחנו רואים עדיין גידול לעומת כל השנים שקדמו לשנת 22. אנחנו צופים שעם הגדלת ההיצע, אנחנו נמשיך לבוא ולראות קצב התחלות בנייה שמספק את מדינת ישראל. השאלה, איך ממשיכים להגדיל את ההיצע כשאנחנו שומעים בכל יום או שבוע על עוד מכרז של רשות מקרקעי ישראל שנכשל, על עוד קרקע שהמדינה מנסה למכור, והקבלנים שפעם היו מוכנים לשלם כל סכום ומגלגלים את המחיר עלינו הצרכנים, כבר לא קונים קרקעות כדי לבנות עליהם. חלק מהם טוענים שהם גם בפני קריסה. גם פה תרשי לי רגע אחד להסתכל על מרכז הארץ ומחוצה לו. אני אתן למשל דוגמה. היה מכרז בפתח תקווה לפני כשבועיים, שההצעה הזוכה הייתה למעלה מ-60 מיליון שקל על 192 יחידות דיור. ההצעה שאחריה באה בתור הייתה 18 מיליון. עכשיו נשאלת השאלה, כשמדברים על קבלנים שקורסים בעולם של שוק חופשי, לא אנחנו קובעים את המחיר. המשימה שלנו היא לאפשר לשוק לעבוד. זה אומר, אם אנחנו מורידים את מחיר המינימום, אנשים יכולים לקנות את הדירה, את המגרש, במחיר שהוא זול יותר. כן. אנחנו לא יכולים לשלוט בכמה יזם בסוף יגיש על המכרז. זה אחד. מחוץ לאזורי הביקוש, אכן מכרזים נכשלו. הייתה אמירה לאורך השנים,
שזה בסדר ש-50% מהמכרזים נכשלים בפריפריה. אנחנו באים ואומרים, לא עוד. הבאנו קרוב למיליארד שקל בשנות התקציב האלה, עד סוף 24, על מנת שמכרזים כאלה לא ייקשלו. אנחנו ישבנו השבוע, למשך חצי יום במשרד, כן. הסתכלנו על כל המכרזים שהיו בשנת 23, להבין איזה מכרז נכשל, ואיך הוא יוצא עוד פעם, שבשנת 23 לא ייקשה לאף מכרז. לא ייצא אותו מכרז שיצא באותה תצורה. נרדד את עלויות הפיתוח, נשנה תמעיל, נביא כסף תקציבי של האצת נדלן, נעשה הכל שמכרזים לא ייקשלו. תראה, אומר מי שאמור לעמוד בראש הוועדה הציבורית ליוקר המחיה, ששר האוצר מתכוון למנות, מי שהיה מנכ״ל אוצר שמואל סלבין, המחירים, מחירי הדירות הולכים לקפוץ בטירוף בקרוב. כל הקיפאון הזה שאנחנו רואים עכשיו הולך להתפוצץ לנו בפרצוף. קודם כל, אני מסתכל על נתוני התחלות הבנייה, ויש בהם משהו מעודד. צפינו קטסטרופה, ואנחנו רואים שיש עדיין התחלות בנייה. אם נסתכל על החומש של בין 2010 ל-2015, שיפקו פה כ-30,000 יחידות דיור. 2015 עד 2020, כ-50,000 יחידות דיור. שנת הסיט של כחלון ב-2015, לפי דעתי, היה 46,000. כשאנחנו מסתכלים על החומש הזה, ששנתיים מנו עברנו, בסביבת ריבית פנומנלית, לפחות לשוק הנדלן, מבחינת שזה שכל מכרז תפס, המשימה שלנו, ובשבילה אנחנו עושים את הכל, שבשלוש שנים הבאות להגיע לשנת 25, אנחנו משווקים 100,000 יחידות דיור בשנה. כשאנחנו נשווק 100,000 יחידות דיור בשנה, נוריד את מחירי המינימום ונוסיף כסף לסבסוד בפריפריה, אנחנו נגדיל היצע גם וגם. תראה, דיברנו עד עכשיו על רכישת דירות, אבל עם כל הכבוד, הציבור הישראלי לא קונה דירות בימים האלה. אנשים נחנקים, בטח ובטח מי שגרים בסחירות, ובעלי הבית שלהם מוצאים את עצמם עם ריבית שמזנקת. במדד האחרון, בחודש מאי, החוזים החדשים קפצו כמעט ב9% בחודש אחד. מה אתם עושים לטובת מי שלא מדמיין אפילו לקנות דירה? כשאנחנו מסתכלים על אזורי הביקוש, קניית דירה הופך להיות אתגר הרבה יותר גדול. כי השאלה בלקנות דירה היא גם לא תמיד ההחזר החודשי, היא גם עניין כמובן, אבל לפעמים יותר מזה העון העצמי. כשאדם קונה דירה במיליון, מיליון וחצי שקל, העון העצמי, בטח ובטח אם הוא זכה בדירה בהנחה, אבל גם בשוק חופשי, מאפשר איכשהו חסכונות, עשו כברת דרך, יכולים לבוא ולרכוש דירה. כשאנחנו מסתכלים על אזור המרכז, הרכישת דירה הופך להיות הרבה יותר מורכב. אבל מה עושה מי שחי בסחירות? מה עושה מי שחי בסחירות? אני מצר על כך שהפרק בהסדרים על הסחירות ירד. אנחנו בוחנים אפשרויות איך אנחנו באים ומתייחסים לשוק הסחירות, גם בשוק המוסדי וגם בשוק הפרטי. אנחנו בוחנים בימים אלו מול רשות המיסים, בשיג ושיח, מה אנחנו יכולים לייצר אלטרנטיבה לשוק הפרטי, שאנשים יזכירו דירות לאורך זמן, עם איזושהי התחייבות לסביבה מסודרת, וגם לבוא ולראות מה עושים בשוק המוסדי. יהודה מורגנשטיין, מנכ"ל משרד השיכון, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הפעילות שלכם. תודה רבה. תודה לך. ואנחנו עוברים עכשיו אלייך על קו הטלפון, כתבתנו כרמל דנגור, בעקבות דיווח ראשוני על חשד לפיגוע בבנימין. שלום כרמל, אנחנו רואים תמונות סמוך ליישוב אלי. נכון, אז אנחנו מדברים על דיווח ראשוני על פיגוע ירי בתחנת הדלק שסמוכה ליישוב אלי בבנימין. עדיין אין לנו פרטים ברורים, אבל ממה שאני מבינה, מחבר שפתח בירי לעבר כלי רכב ישראלים בציר 60, שם סמוך לתחנת הדלק, אותו מחבל נוטרל. אנחנו רואים גם את התמונה שלו שחוב שם על הכביש. אני מבינה שנבדק חשד למחבל נוסף, ואנחנו עדיין בודקים האם ישנם נפגעים בפיגוע הירי הזה, ישנם כל מיני דיווחים סותרים בנושא, אבל בשורה התחתונה, הדיווח הראשוני הוא על פיגוע ירי בתחנת הדלק סמוך ליישוב אלי. המחבל נוטרל, נבדק האם ישנו מחבל נוסף, אנחנו בודקים את הדיווח גם על נפגעים. כרמל דנגור, כתבתנו, את כמובן בודקת את הפרטים וממהרת אלינו מיד כשהדברים התבהרו. בינתיים אנחנו רוצים לפנות אליך, אלי בין, מנכ"ל מד"א, שלום. כן, שלום. כפי שדיווחתם, האירוע ביישוב שלי בסמוך לשם ג' למעשה אנחנו מדווחים, אנחנו מטפלים כעת בפצוע במצב בינוני עם פציעות ירי, ופצוע נוסף ככל הנראה שנמצא בסמוך לתחנת הדלק. אנחנו עדיין אומרים בזהירות, אנחנו לא מטוחים שיש פצוע נוסף, אמבולנס נוסף כבר נמצא במקום, עושה סריקות,
ומיד יעביר דיווח מכל מקום. כרגע מדובר בפצוע אחד שעושה את דרכו לבית החולים בילינסון, והכרה מוגדר כפצוע בינוני. מנכ״ל מד"א אלי בין, אתה אומר פצוע אחד שמצבו מוגדר בינוני, ועוד בדיקה בשטח, האם ישנו פצוע נוסף בפיגוע הירי הזה שמתרחש לפני כמה דקות? מה יודעים לספר הפרמדיקים שמגיעים למקום על מה שהתרחש שם? שוב, אנחנו אומרים בבהירות, אנחנו ודאי בדיווח הראשוני, גם שהתקבל במוקד מגן דוד אדום, הוא דיווח על פציעות ירי, על ירי פעיל ביישוב אלי. בתחילה קיבלנו על ירי בתחנת הדלק ביישוב, ומפציעות לאחר מכן קיבלנו על גם בעמדת השינגימל. כאמור, אנחנו מפנים כרגע בשלב הנוכחי פצוע אחד באורח בינוני בהכרה על ידי ניידת טיפול נמרץ של מגן דוד אדום לבית החולים בלינסון בפתח תקווה. אלי בין, מנכ"ל מד"א, תודה רבה. כרמל דנגור, כתבתנו, כאמור פצוע אחד במצב בינוני שעושה כעת את דרכו לבית החולים, חשד שיש נפגע נוסף וגם חשד שישנו מחבל נוסף שמסתובב חופשי. כרמל. כן, ליאל, אז אנחנו עושים את הפרטים בנוגע לפיגוע הירי הזה. אנחנו מדברים כאמור, כמו ששמענו את מנכ"ל מד"א אלי בין בשידור, על לפחות פצוע אחד במצב בינוני. ייתכן שישנם נפגעים נוספים בפיגוע הירי הזה. אנחנו מקבלים את התמונות של המחבל שנוטרל בעצם סמוך לתחנת הדלק. אז שוב, אנחנו מדברים על פיגוע ירי, לפחות פצוע אחד במצב בינוני. ייתכן שישנם נפגעים נוספים. כרמל, החשד שישנו מחבל נוסף, נכון? בדיוק, החשד הוא שישנו מחבל נוסף, וכרגע במערכת הביטחון מנסים להבין האם זה המצב. יש איזה שהן הנחיות לתושבים ביישוב, אולי לתושבי היישובים הסמוכים? בשלב הזה אני עדיין לא יודעת להגיד בוודאות על הנחיות לתושבי היישוב בלי, שזה בעצם היישוב החלוק ביותר לתחנת הדלק. אבל שוב, אנחנו בודקים עדיין עוד פרטים, ועכשיו אנחנו מקבלים דיווח גם ממד"א על שני פצועים בפיגוע הזה. מצבו של אחד הפצועים שמענו ממנכ״ל מד"א, מצבו של אחד מהם בינוני, אחד, את אומרת, בתחנת הדלק, מי הוא הפצוע השני? אנחנו יודעות איפה הוא היה? לפי מד"א, הפצוע השני נמצא בש"ג. כרמל דנגור, כתבתנו, את ממשיכה לעקוב ומעדכנת אותנו על ההתפתחויות, ככל שתהיינה. תודה רבה בשלב הזה. איתי בלומנטל, כתבנו לענייני צבא, שלום. שלום. מספרת כרמל על חשד שישנו מחבל נוסף, על אולי מצוד שמתנהל בשטח. יש לנו פרטים נוספים בהקשר הזה? כן, יש כרגע כוחות רבים של צה"ל שיצאו לסריקות באזור הזה, בכניסה לאלי וגם כן, בתוך נגיד, היישוב. כן, נגיד אנחנו רואים על המסך את התמונות, את הפקק שמתפתח שם באזור צעירים. סמוך לאותה תחנת דלק. כן. חסימת צעירים שמיוחסת לניסיון לתפוס אדם נוסף? אדם נוסף שכנראה ברח מהמקום. אנחנו במקביל גם אוספים עדיין פרטים על מספר הנפגעים. זה משהו שאנחנו עדיין צריכים לסווג את הדיווחים שלנו כדיווחים ראשונים, אבל כנראה יש עוד נפגעים באזור הזה, וכרגע יש כוחות רבים של מד"א, שלמעשה בעצם הוקפצו למקום כדי לחפש נפגעים נוספים. לפחות על פי העדויות שאנחנו רואים וגם תמונות, אותו מחבל ביצע ירי מנשק ארוך, זה מעיד על כך שיש אולי עוד נפגעים וכרגע יש סריקות. איתי, בוא ננסה רגע לעשות אולי סדר, מתי בדיוק מגיע הדיווח הראשוני? זה בעצם אירוע שהולך ומתגלגל בעודנו מדברים כאן עכשיו. נכון, אז לפחות מבדיקה של מה שאנחנו יודעים עכשיו, מחבל ירד מרכב וביצע ירי לכיוון התחנת דלק שנמצאת ממש בכניסה לאלי. כרגע יש מספר נפגעים, אנחנו מכירים כבר שניים, אבל ייתכן שיש כבר יותר, ולכן כרגע סורקים את כל הנקודות בשטח. תוך כדי שאנחנו מדברים ליאל, יוצאת התראה של פיקוד העורף. אנחנו יודעים שהמערכות כרגע מחוברות גם לאיזשהו חמל אחוד כזה, ולפחות כרגע ההודעה שאנחנו מקבלים היא
להיכנס למבנים, לתושבים, ולנעול דלתות, להסתגר בעצם חלק מתהליך הסריקה, כדי לראות שאין עדיין מחבלים שנמצאים חופשי. אז כרגע רוב המאמצים, גם טיפול בפצועים וגם סריקות, אחרי אפשרות למחבל נוסף. אז לצופנו שם באזור, נאמר, הנחיית פיקוד העורף לתושבי אלי, להיכנס לבתים, להסתגר עד שהטיפול באירוע הזה יסתיים ותצא הודעה אחרת שמאפשרת לתושבים. נכון, כרגע להסתגר, בעצם לא להפריע לכוחות הביטחון. מי שצריך להיות כרגע בחוץ זה רק אנשי כוחות ביטחון, צהל, אנשים מתוך היישוב, אנשים חמושים, מי שבעצם מוגדר כיתות כוננות, אבל כרגע התושבים להסתגר בבית, עדיין לא נשללה אפשרות שהמחבל הנוסף נמצא או לא נמצא, ולכן כרגע צריכים באמת להיות ערניים, להיות זהירים. אנחנו יודעים אגב לומר מי ניטרל את המחבל? אנחנו עדיין לא יודעים להגיד מי ניטרל את המחבל. אנחנו כן יודעים שמי שירה הוא נורא, וכרגע הוא נפל בשטח, ולפי ההבנה, ברגע שהוא ירד מרכב, זה אומר שגם מישהו הסיע אותו. ולכן כרגע הסריקות אחרי אותו אדם שהוריד את המחבל, זה כרגע רוב המאמצים. איתי, אתה נשאר איתנו, מצטרף אלינו על קו הטלפון ישראל גנץ, ראש מועצת מטה בנימין. שלום ישראל. שלום וברכה, שלום. מה הפרטים שידועים לך כרגע על מספר הנפגעים בפיגוע הזה? אני אישית וגם אגף הביטחון, כולנו בדרך לשם עם כוחות הצבא, יש לנו אנשים בשטח כרגע, כמו שדובך, אתם מכירים, מחבל אחד הרוג בשטח, ריקו אותך למחבל נוסף, יש מספר נפגעים. מעבר לזה, אני לא רוצה לומר פרטים, עד שנראה את האנשים פיזית, נראה אותם בעיה. ישראל, אתם, האנשים שלך שפרוסים בשטח, כיתת הכוננות, אתם יודעים להגיד מה מתרחש שם כרגע? איך מתופעל האירוע? אני לא יכול להעריך, לא יכול להעריך שם בשיחה, אני עוד שתי דקות שמה, אנחנו צריכים לנהל את האירוע הזה, ומדברים שם אחר. איזה שהן הנחיות לתושבים, אם שומעים אותנו כרגע? כרגע שומעים על שגרה, ביישוב אלי ספציפית, מקבצות צריקות, התושבים שם קיבלו הנחיות יהודיות. ישראל גנץ, ראש מועצת מטה בנימין, אנחנו נחזור ונתעדכן איתך בהמשך. בשורות טובות. תודה. איתי, צריך להגיד, הפיגוע הזה מתרחש אחרי יום קרב אתמול בג'נין. החשש היה שיהיה במה שהתרחש אתמול כדי ללבות אירועים מהסוג הזה. כן, דיברנו על חשש לפיגועי נקמה. זה אותו דפוס שאנחנו מכירים אחרי פעילות משמעותית בצפון שומרון. אפשרות שהפיגועים הללו, פיגועי נקמה, יהיו בכל רחבי יהודה ושומרון. ולפחות אנחנו יכולים להתקן כרגע עדכון ממגן דוד אדום שמגיע ממש עכשיו, שסמוך לזירה יש מספר פצועים מירי בתחנת הדלק, חלקה מחוסרי הכרה. כלומר, אנחנו רואים שיש הרבה יותר נפגעים ממה שדיווחנו, יותר משני נפגעים. ואופי הפגיעות הוא כנראה קשה, כנראה שמדובר באירוע קשה. מחוסרי הכרה. בכוחות מד"א פינו פצוע אחד, אנחנו יודעים, במצב בינוני לבית החולים. מה אנחנו יודעים להגיד על הזירה הספציפית הזו, על האזור של היישוב אלים, מאיפה אפשר להעריך, כמובן בזהירות, הגיע המפגע הזה? אנחנו לא יודעים להגיד בדיוק מאיפה הוא הגיע, אבל כן, אנחנו מבינים לפי עדויות שאותו מחבל ביצע את הירי, הגיע באמצעות רכב וביצע ירי לכיוון הכניסה לאלי, אזור התחנת דלק למי שמכיר. שם יש פצועים שכרגע מטופלים על ידי מגן דוד אדום. השעה היא שעת צהריים, שעה שאנשים חוזרים מהעבודה, יוצאים אולי מהיישוב. נכון, חוזרים, באים הביתה, ולכן זה מקום שיש בו הרבה מאוד תנועה, גם תחנת דלק. אני חושב שזו תחנה די ככה מוכרת, מי שצריך לתדלק באזור, אין הרבה תחנות באזור הזה על כביש 60, ולפחות כרגע יש שם הרבה מאוד כוחות. בעיקר מטפלים בפצועים, אמרנו מספר מחוסרי הכרה, אותו מחבל שירה להבנתנו הוא כבר נוטרל בשטח, אפשר לראות את הרובה לידו, ואנחנו מבינים שמי שירה בו זה דווקא האזרח שירה מאקדח שלו. הרבה מאוד אנשים באזור הזה מסתובבים עם נשק אישי. נכון, וכרגע אנחנו בעצם מנסים להבין בדיוק איפה המרדף אחרי אותו מחבל, אולי המסיעה של המחבל, אותו סייען. מאחר שהוא הגיע ברכב הערכה במערכת הביטחון, שיש לפחות אדם אחד שהסיע אותו. נכון, ולפחות צריך כרגע בעצם לשים לב לכך שיש סריקות נרחבות, פקקי תנועה כמובן, מחסומים שיהיו. ולפחות כרגע רוב המעצים, גם סריקות אחרי אותו סייען,
וגם הטיפול בפצועים, כמו שאנחנו יכולים לראות כרגע על המסך, יש פצועים אנוש, וכרגע הצוותים של מגן דוד אדום מטפלים, גם הם מבצעים פעולות מצילות חיים אחיה במספר נפגעים בפיגוע הזה. אירוע קשה מאוד שמגיע כאמור אחרי אותו יום קרב בג'נין אתמול, במערכת הביטחון נערכו לאפשרות שאירוע כזה יתרחש. נכון, אתמול אחרי הפעילות בג'נין, פעילות שבה נהרגו כבר 6 פלסטינים, עלה חשש שמחבלים יעשו פיגועי נקמה על הפעילות של צה"ל, פעילות שהייתה בצפון השומרון, אבל מן הסתם באירועים כאלו, אנחנו מדברים כבר על כל יהודה ושומרון, וכרגע אנחנו מדברים על אזור אלי בבנימין, שזה אזור שנמצא קצת מדרום, אבל עדיין הייתה היערכות והיתכנות לאפשרות כזאת. וכמו שזה נראה כרגע, אנחנו כן רואים שאכן יש התממשות כזאת, ולכן בעצם זה נראה כמו פיגוע, גם העדויות, גם מספר הנפגעים הגדול, גם העובדה שיש מחבל שנוטרל, הכל הלך לשם, וכרגע רוב המאמצים זה כמובן הסריקות אחרי אפשרות למחבל נוסף. איתי, תודה. איתנו נוב ראובני, כתבנו לענייני בריאות. הדיווחים הם על כמה פצועים במצב אנוש באירוע הזה, נוב. כן, נכון ליאל. אנחנו עדיין מדברים על דיווחים ראשוניים מארגוני ההצלה שמגיעים מזירת הפיגוע סמוך לאלי. מדובר על מספר פצועים, ככל הנראה 6 פצועים, שיש כמה מהם במצב קשה, 3 מהם במצב קשה עד אנוש. אנחנו מבינים שעל 2 מהם מתבצעות כרגע בשטח פעולות החייאה, כך שאנחנו מבינים שהמצב חמור יותר מכפי שהיה נראה תחילה. אז כמובן מדברים על כ6 פצועים, ש3 מהם במצב קשה עד אנוש, על 2 מהם מבוצעות פעולות החייאה, ואנחנו מבינים שהפצועים מפונים בשלב הזה לבתי החולים שערי צדק בירושלים ובלינסון בפתח תקווה. אלה הפרטים הראשונים שאנחנו מקבלים בשלב הזה, כמובן נוסיף ונעדכן. נוב, בשלב הראשון דווח על פצוע אחד שהותר בשטח במצב בינוני, הראשון שפונה לבית החולים. בעצם נראה שלכוחות הביטחון לקח זמן לאתר ולהבין שיש נפגעים נוספים בזירה. נכון, ומהדיווחים הראשונים שראינו גם בהודעות של מגן דוד אדום, הפצועים גם היו בשני מקומות שונים, אחד מהם היה בתחנת הדלק, פצוע נוסף היה בסמוך לשין ג' של היישוב אלי, אולי זה יכול לספר משהו על אופי הפיגוע הזה, אבל... אירוע שיש בו כמה זירות לפי מה שאנחנו מבינים. יכול הנראה. אז נוב ראובני, רק נחזור על מה שידוע לנו כרגע מבחינת מצבם של הפצועים ומספרם, ברשותך. כן, אז אנחנו ככל הנראה מדברים על 6 נפגעים, כאשר 3 מהם במצב קשה עד אנוש, על 2 מהם אנחנו גם מבינים שמבוצעות פעולות החייאה. אנחנו מדברים על גבר בן 20 שמפונה לבית חולים שערי צדק, גבר בן 38 שמפונה לבית החולים בנינסון, שניהם פצועי ירי. במקום יש עוד 4 פצועים נוספים, ש3 מהם מחוסרי הכרה ומטופלים במקום. אז בשלב הזה כאמור לכם, יש 2 פצועים במצב קשה שמפונים לבתי החולים, עוד 4 פצועים שנמצאים בשטח, כאשר 3 מהם מחוסרי הכרה. הזכרנו את פעולות ההחייאה שמחוסרות במקום, כאמור, אירוע חמור מאוד, פיגוע חמור מאוד, כאשר שוב, 3 מחוסרי הכרה במקום, עוד 2 פצועי ירי שמפנים לבתי החולים, ועוד פצוע אחד שמטופל בשטח. אלה הפרטים שידעו לנו כרגע, ואנחנו כמובן נוסיף ונעדכן. נוב ראובני, כתבנו כאמור, 6 פצועים בפיגוע הקשה הזה, 3 מהם במצב קשה, 2 מתבצעות בהם כעת פעולות החייאה. אתה תשוב ותעדכן אותנו בהמשך. עמרי חיים, כתבנו, שלום. שלום. מה אנחנו שומעים, אם אנחנו כבר שומעים מהפלסטינים? זהו, בגלל שזה מאוד מאוד ראשוני, הפלסטינים בעיקר כמונו אוספים פרטים סביב מה שקרה שם, בעיקר מעדדים אותנו את הדיווחים שאנו כאן בתקשורת הישראלית, ממש לוקחים את הטקסטים שאנחנו מדווחים עליהם, תרגמים אותם לערבית ונותנים את זה בצד שלהם, אבל ליאל, אפשר כן להרחיב על הדבר הזה מבחינת האזור שבו מתבצע הפיגוע הזה, שיטת הפעולה, שוב, אזור צפון שומרון, לא רחוק מחווארה שראינו בפיגוע,
פיגועים קטלניים, במתווה שמסתמן יחסית דומה לדבר הזה, לא רחוק משכם, לא רחוק מג'נין. פיגוע שלפי מה שאנחנו רואים על המסך, זה נראה שהוא בוצע עם נשק תקני, כן, מה שנקרא. עם נשק תקני, ארוך, יש באמת כמות כזו, כמות הנשקים ביהודה ושומרון, באופן כללי בשטחים, היא בלתי נתפסת, כמובן, בתוך מוקדי הטרור, בתוך מחנות הפליטים, בתוך הערים הללו, הם מקבלים מימון מבחוץ, מארגוני טרור אחרים, זה מה שמאפשר להם בסוף, לצאת ולבצע, למרבה הצער, כמעט ביתר קלות במקרה הזה, את הפיגוע הזה, וגם בתחנת דלק שנמצאת מחוץ ליישוב, זאת אומרת שוב נקודת חיכוך בין ישראלים, יהודים לערבים פלסטינים, שמוצאים ככה את המפגש הזה ביניהם, כמו שאנחנו רואים אגב בחווארה, שנוסעים שם גם יהודים וגם ערבים, ושם מתאפשרים הפיגועים. נקודות שבהם קל יותר. בהחלט, מתאפשרים פשוט, החיכוך הזה מאפשר את הקרבה הפיזית בין שתי האוכלוסיות, ואז מתבצעים הפיגועים האלו, הקשים והרצחניים האלה מהצד הפלסטיני. עומרי, זה עדיין מוקדם, כמו שאמרת, עוד אין לקיחת אחריות, עוד אין פרסומים מהצד הפלסטיני, אבל התחושה הייתה שהפלסטינים מתכוונים ומנסים אפילו יותר מהרגיל להוציא פיגועים כאלה לפועל אחרי אתמול. כל הזמן קיימת התחושה, והיא לא רק תחושה, היא דבר שאנחנו רואים בשטח, ההסתה כל הזמן קיימת, המימון הכספי קיים. רק לחזור לכמה חודשים אחורה לגובה הראיות שאנחנו יודעים שפורסם כאן אצלנו שמקבל מימון מחמאס ממש בעצמו, זה שם כל העת, אבל אנחנו כן רואים את צפון שומרון במתווים שלו הולך ומתפתח, כמובן אני אומר את זה בצורה שלילית, מטענים, ניסיונות להוציא רקטות, גם אם אין רקטות דמה שיצאו מג'נין, פיגועים כאלה בנשק על שאנחנו רואים עכשיו, ניסיונות להסב רחפנים אזרחיים לרחפני נפץ שראינו גם, שראש הבק מדבר עליהם במבצע מגן וחץ, גם אם זה לא בצפון שומרון ועוד, ובעוד אזורים ביהודה ושומרון. הרצון הזה של הפלסטינים, לצאת ולבצע עוד פיגועים קיים וגדל כל הזמן, וזה גם עובד, והם יונקים, אני לא כל כך אוהב להשתמש במילה הזאת, אבל השראה זה מזה, ואז אנחנו רואים את הפיגועים המצערים והקשים הללו. עומרי חיים, תודה רבה. איתי בלומנטל, הדברים האלה באו לידי ביטוי גם בדברים שאומרים במערכת הביטחון, בדיונים שנערכים אתמול. נכון, עלתה אפשרות של פיגועי נקמה אחרי הפעילות בג'נין, ואנחנו רואים שזה מה שקורה כרגע, וממש לפני זמן קצר ליאל בדובר צהל מעדכנים באופן רשמי על כך שזוהו מספר מחבלים, שמחבלים פתחו בירי לעבר תחנת הדלק סמוך ליישוב אלי. כלומר, אם בתחילת האירוע הזה דיברנו על מחבל אחד, גם ראינו את התמונה שלו, על מחבל אחד שנוטרל, אולי חשד לסייען שהסיע אותו לזירה, עכשיו אומרים בדובר צהל, היה יותר מחבלן אחד בזירה הזאת, אדם עם נשק, יותר נכון, מאדם אחד. נכון, יותר ממחבל אחד, ומה שזה אומר בצורה ודאית, זה שכרגע יש מרדף אחרי מחבל, שגם לקח חלק בפיגוע, ולכן יכול אולי לעשות, להמשיך את הפיגוע, אולי גם הוא חמוש, כרגע רוב המאמצים, צריך להגיד, זה במרדף אחרי המחבל, וכמובן בשטח, שזה בצד וזה לא קשור, יש כרגע טיפול בנפגעים. וההנחיה של מערכת הביטחון לתושבי היישוב אלי היא להישאר בבתים, להסתגר, להמתין עד להוראה אחרת, לא לצאת ולהסתובב, המרדף אחר המפגעים נמשך. נכון, באלי כולם צריכים להיכנס לבתים עצמם, להסתגר שם, ומי שיצא החוצה זה רק אנשי כוחות ביטחון, כיתת כוננות, אנשי צבא, סורקים. יש חשש שאותו מחבל, אולי חוליה, אנחנו לא יודעים להגיד בשלב הזה, נכנסה לתוך אלי, אנחנו צריכים לדעת, וכמובן על הצירים, על האזור עצמו, כביש 60, אזור בנימין אלי, ולכן כרגע סריקות נרחבות של צהל, גם אנחנו כבר רואים פקקי תנועה, זה דבר שקורה בכל אירוע מהסוג הזה, אבל כוחות רבה של צבא רבים מוזנקים כרגע לאזור לעשות את הסריקות. אז נחזור על הפרטים שידועים לנו. ירי שהחל לפני כ-40 דקות סמוך לתחנת הדלק באלי. 6 ישראלים פצועים. מצבם של 3 מהם מוגדר קשה, עדנוש, פעולות החייאה מבוצעות בשניים מהם מחוסרי הכרה. 2 פצועים פונו לבתי החולים, והמרדף אחר המחבלים הנוספים, שככל הנראה השתתפו בתקרית הירי הזה, המרדף אחריהם נמשך. תושבי אלי מונחים להסתגר בבתיהם עד להודעה אחרת. אנחנו סיימנו את חלקנו במשדר המיוחד הזה, מעבירים את השידור אלייך, מאיה רחלין. כמובן, אנחנו במערכת כאן חדשות נמשיך לעדכן בכל הפרטים על הפיגוע הקשה הזה סמוך לאלי. תודה, מאיה. תודה רבה לך.